נו יאללה, שמישהו יעמוד בשער כבר. כנס לשער כבר. וואלה, באת לי מקולקל. מה מקולקל? מי מקולקל, אה? אני אשפור אותך, מפגר. שטוב, לא מתבייש היה, זין. חבר'ה די, תפסיקו לריב. ארטי כל הלימון טילון. תגיד, לא קוראים לך מרטין? מרטין נומנסקי, קוראים לו מרטין. זה טוקו, השוער מהאלופה. יאללה. נו יאללה, אז עמוד בשער כבר. מה קרה לכם? אתם השתגעתם? ארטי, אני הולך. וואלה, איזה חומר מקולקל. זהו, אני מפסיק לעשן.